Sí, botar.
Назад, Назад, назад! אבל גם לאדוף היא לא יודעת. לא הבנת על מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים שצריך לאדוף את הבורים.
facho. Olha pra mata na fuga, amor. Vai só uma vez? Vá. Saúde. Salem, Alea, Salem.
שלום שלך! שלום שלך! אילן. תפרפרי אותם, זה לא קבוצה.
אני לא אשכח במשחק של ההורים, ועל זה שהיינו,
יאללה, קדימה, פתיחה, קדימה. זה מה שקורה, סבא.
Thank you.
Right.
יום שבת בארבע. בארבע? בארבע נגד חיפה. הנה, גול. מה? אה, יש מכבי חיפה? לא, הפועל חיפה בני יהודה. איפה? פה. איפה כבר? לא ראיתי את הפועל חיפה. הם תכף ישבו. הם הלכו לשבת שם. הם נשחק בארבע. הפועל חיפה מובילה? טוב, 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 טוב.
מתקדם? מה זה משנה? במשחקים קודמים שנתן בחינם, עדיין הגיעו 1,000 בקושי. לא עכשיו למחצית, שלא תחזור.